אין מצב שנושא אנטי-אייג'ינג לא מעסיק אותך, אין מצב שאת לא בוחנת את עצמך במראה לראות אם יש עוד קמת נוסף. היי בנות, כמה הזמן יקר לנו ואני רוצה לשתף אתכם על שגרת הטיפוח שלי בפנים. אז נכון, אני עדיין משתמשת בתכשירים ואני עדיין הולכת לקוסמטיקאית, אבל הרבה פחות מפעם. היום יש לי את נומייר פלוס. מה זה הנומייר פלוס הזה? זו טכנולוגיה מהפכנית מאמריקה, מארצות הברית הגדולה. קיבלנו תכשיר קטן עם התקנים הכי מחמירים, באישור של ה-FDA. יודע לעשות המון פעולות, ומה שאני הכי אהבתי זה שאת התוצאה אני ראיתי מיד בסיום הטיפול. אז מה את מקבלת? את מקבלת את המכשיר, את מקבלת את הג'ל המקשר, את מורחת שכבה דקה על האור ומורחת שכבה גם על המכשיר עצמו. ובצורות מאוד מאוד פשוטות, פשוט משתמשת במכשיר בצורה הזאת. זה הכל. את יכולה לראות סדרה, את יכולה לראות טלוויזיה,